בואו נפרק את אחד הכלים הכי שימושיים בתכנות, כזה שחוסך המון עבודה, לולאת for. נניח שצריך להדפיס משהו 10 פעמים. להעתיק את הקוד לא יעיל, יש פתרון הרבה יותר חכם. זה הפתרון, לולאת for. מבנה פשוט וחזק ששולט על חזרות. בואו נראה איך הוא בנוי. החלק הראשון הוא ההתחול. פה מגדירים משתנה, וזה קורה רק פעם אחת, ממש בהתחלה. השלב הבא הוא התנאי. כל עוד הוא נכון, הלולאה פשוט ממשיכה לרוץ. זה המנוע שלה. ובסוף כל סיבוב מגיע העדכון. הוא מקדם את המשתנה שלנו, ומכין אותו לבדיקה הבאה. ומה זה I++? זה פשוט קיצור דרך. זה אומר, קח את I ותוסיף לו 1. אז ככה זה עובד. התחול, בדיקה, ביצוע, עדכון. ואז שוב, בדיקה, ביצוע, עדכון, עד שהתנאי לא מתקיים. אצלנו, כש-i יגיע ל-11, התנאי כבר לא יהיה נכון. וזהו, באותו רגע, הלולאה נעצרת. אפשר גם לרוץ 10 פעמים ככה, מ-0 עד 9. זה מאוד נפוץ בעבודה עם מערכים למשל. אז לסיכום, 3 דברים, נקודת התחלה, תנאי להמשך וצעד העדכון. זה כל הקסם. ומה קורה אם שוכחים את העדכון? מקבלים לולאה אינסופית, כי התנאי תמיד נשאר נכון.